אתם רואים, כשנכנסנו, זכיתי להיכנס יחד עם חטיבת הצנחנים לפני 51 שנה. כל המקום הזה היה בו שורה ארוכה של מרגמות, ערימות של פגזים, היו פה ג'יפים של הצבא הירדני, כשצה"ל נכנס לכאן אחרי הפגזה קשה ואחרי קרבות כבדים, כולם נטשו את המקום, אבל היה פה ממש בסיס צבאי ירדני בתוך לכאורה מסגד מקודש, אבל נפכו אותו לבסיס צבאי, וברוך השם שהמקום עבר לידינו, אבל צריך להיות הבסיס להשראת השכינה, בעזרת השם.